אנחנו באמצע מכתב תף יוטט. וכן בתורה של בן ותלמיד, זו תורה זין, עניינה, שמודיע לכל הירודים והפחותים שבעולם, כי עדיין השם איתם ואצלם וכולי, כי מלוא כל הארץ כבודו. שם רבינו מדבר מעניין של הצדיק, שהוא נקרא ככל בשמיים ובארץ, שהוא יודע לתת תורות ועצות והדרכות בעבודת השם גם לגבוהים במעלה, שמבחינת בשמיים, דרי מעלה, וגם לאלו שהם בארץ, לכל הירודים והפחותים שבעולם, שזה עיקר העבודה, בעיקר המעלה של הצדיק, זה לדעת להודיע לכל הירודים והפחותים שבעולם, כי עדיין השם איתם ואצלם, כמו שכתוב, כי מלוא כל הארץ כבודו. אז הקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום, עם כל אחד ואחד, גם אם הוא ירד למטה למטה, עד שעול תחתיות ממש, גם שם הקדוש ברוך הוא יורד עם האדם מלוא כל הארץ כבודו, כדי להשיב אותו, כדי לחכה לאדם שיחזור בתשובה והוא יקבל אותו. עיקר הידיעה, אומר רבי נתן, עיקר הידיעה הקדושה הזאת צריכים לקבל בבחינת רמזין, בגין דלית מחשבה תפיסה בכלל, רק נודע בשערים בעלה לכל חד כפו מד משער בליבי. אף על פי שההצעה היא ברורה, שיש מדרגה של בן, שזה הדר עם הלאה, זה אלו שבבחינת אהבה, אוהבי השם, הם בטלים להשם, ויש את אלו שהם תלמיד, שמלמדים אותם, שהם דרי מטה. רבינו מדבר שם בדברים ברורים, שהצדיק מודיע לכל הירודים והפחותים, והוא מחיה אותם. אומר רבי נתן, שאף פעם שהדברים כתובים בצורה ברורה, אבל עדיין גם שם, עיקר הידיעה הקדושה הזאת, צריכים לקבל בבחינת רמזים. זאת אומרת, כל אחד צריך לכפי, כל אחד כפי הכנת ליבו מקבל את ההערה הזאת, את ההתחזקות הזאת, שגם אם הוא מדרי מטה, גם אם הוא מבין שוכני ארץ, גם הוא מבחינת שוכבי אפר, אפילו שהוא נמצא בכל אפרוריות של העולם הזה, במידת האפר שולטת עליו, הוא גם כן לפי ההכנה שהוא יכין את עצמו, הוא יקבל את הרמזים להתחזק שהשם איתה עדיין איתו ואצלו, שמלוא כל הארץ כבודו, שהקדוש ברוך הוא מחכה לו. ואת זה, את העניין של הרמזים, זה כל אחד מקבל לפי ההכנה שלו. כפי שהוא מכין את עצמו ורוצה למצוא את הרמזים, כך הוא מקבל סייעתא דשמיא לקבל את הרמזים. כמו שכתוב, בגינדלית מחשבה תפיסה בכלל, אין מחשבה שיכולה לתפוס את הקדוש ברוך הוא. מצד שני, הפסוק אומר, נודע בשערים בעלה, אז אומר הזוהר, מה זה נודע בשערים בעלה? לכל אחד כפו מה דמשער בליבי. כל אחד כפי השער שיש לו בלב, אבל מי קובע את מידת השער? האדם בעצמו. לפי ההכנה שהאדם מכין את חשקת ליבו לקבל את השגת האלוקות, ככה הקדוש ברוך הוא מתגלה אליו. פנים בפנים, כפי הפנים שאתה מכין לקבל את הערת פני השם, ככה השם מתגלה אליך. כמו שכתוב באור החיים, שמשה רבינו, כפי ההכנה שהוא הכין את עצמו לעבודת השם, להתגלות השם, ככה השם התגלה אליו. אחד הפסוק אומר שם, שכאשר ידבר איש אל רעהו, דהיינו, אז אומר האור החיים, שהכוונה היא, כמו שאצל האדם כתוב, שכמיים הפנים אל הפנים, כמיים הפנים אל הפנים, כן האדם אל האדם, הכוונה, איך שהוא? כן לב האדם לאדם. אז אותו דבר, זה גם האדם כלפי הקדוש ברוך הוא, שכפי שהאדם מכין את עצמו להשם יתברך, ככה השם יתברך מתגלה אליו.
לכן זה מה שהזוהר אומר, נודע בשערים בעלה, קדוש ברוך הוא נודע לכל אחד ואחד, אבל כמה הוא נודע לכל אחד ואחד? לכל אחד כפו מה דמשער בליבי, כל אחד לפי השיעור שהוא מכין בליבו להשגת השם ככה שמתגלה אליו. מה? כן, זה אותו דבר. שזו בחינת רמזים, שצריך כל אחד לשום ליבו, להבין הרמזים, עד שימשיך על עצמו אלוקותו יתברך בכל מקום שהוא, ויבין כי מלוא כל הארץ כבודו בבחינת ויבין כל יצור, כי אתה פעלתו, ואי אפשר להאריך בזה, ודי לחכים עברים מזה. אז רבינו שמה בתורה זיין מדבר על העניין של הרמזים שיש בים החוכמה, שזה דברים שאי אפשר לגלות בפירוש. רק כל אחד ואחד, לפי ההכנה שהוא מכין אותו, ככה מתגלים לו יותר ויותר רמזים. רב נתן אומר פה שהעיקר הרמזים שמתגלים זה עד כמה שהאדם מכין את עצמו לקלוט את הרמזים שיש בים החוכמה להשגת אלוקותו יתברך, ככה מתגלה אצלו הפסוק מלוא כל הארץ כבודו. יש אחד שההשגה שלו הוא מסיק מלוא כל הארץ כבודו, אבל השגתו היא בבחינת מים רדודים. ויש אחד שהוא העמיק בעומק אחר עומק בתוך ליבו, אז אצלו מתגלה גם אותו השגה שמלוא כל הארץ כבודו, אבל הכל זה בעומק אחר עומק, כפי שהוא הכין את מעמקי ליבו. כמו שכתב רבינו אומר את זה בתורה נון א', שאף על פי שכתוב שיתגלה לעתיד לבוא אחדות השם, אבל ודאי שהכוונה היא שיתגלה לכל אחד ואחד כפי ההכנה שהוא הכין את עצמו. ודאי לא תהיה ההשגה שווה, אבל בשכולם ישיגו אחדות השם. ככה רבינו גם אומר בסוף תורה כף א', שאף על פי שכתוב מלא הארץ דעה את השם כמים להם מכסים, אבל פרשו המפרשים שהכוונה היא כפשוטו כמים לים מכסים, דהיינו שגובה פני הים הוא שווה, אבל עומק הים הוא גדול מאוד, מתחיל ברדודים ומסתיים בעמקי עמקי תהום, וזו הכוונה שעתיד לבוא לכולם יתגלה מלא הארץ דעה את השם, כולם ידעו את השם, אבל כמה כל אחד ידע את השם, כמה עומק יהיה לאדם בהשגת השם, זה כבר משתנה בין אחד לחברו כפי הכנתו, כפי שהכין את לבבו והכין את חשקת ליבו, ככה הוא ישיג את השם. אותו דבר זה גם ברמזי ים החוכמה. אדם יש הרבה רמזים בים החוכמה, אין סוף רמזים יש בים החוכמה, אבל כמה רמזים אתה תקלוט בים הגדול ורחב ידיים הזה, זה תלוי בהכנה שלך, כמה שאתה תכין את עצמך, ודי לחכימה ברמיזה. וכן לאחר מעשה, מסביר רבי נתן מה הכוונה שאחרי המעשה, גם ראינו אתמול שהוא אמר לבן שלו והעיקר שנזכה, אני חוזר על המילים שקראנו אתמול, והעיקר שנזכה אנחנו ואתם לקבל ולהבין בכל את העצות עמוקות והרמזים שהם מבחינת ידיים שיש בים החוכמה, שהם חידושי תורתו הקדושים של אדוננו מורנו ורבינו זכר צדיק וקדוש לברכה, כי מאוד מאוד עמקו רמזיו גם אליך בני חביבי. אין קודם המעשה, אין לאחר המעשה, אין לעניין סור מרע, אין לעניין עשה טוב. אז עכשיו רבי נתן מסביר לבן שלו מה זה לאחר המעשה. וכן לאחר המעשה, דהיינו לאחר התפילה, אם אף על פי כן לא היה יכול לכוון בתפילתו, הוא לא הצליח להגיד דיבור אמת שבלב, שמבואר בתורה ט', שעל ידי זה זוכים לצאת מהחושך המחשיך לו בתפילתו, כמו שקראנו אתמול במכתב. אז מה הוא יעשה? עברה התפילה, והוא לא הצליח לקיים את העצה. הוא לא הצליח לסלק את הכבדות והמרה שחורה על ידי העצה של הזמרה לאלוהי בעודי למצוא את הנקודות טובות שבעצמו, כמו שראינו אתמול. הוא לא זכה. והמחשבות רעות טרפו תפילתו חס ושלום. אומר רבי נתן לבן שלו, רבינו נתן עכשיו הרבה עצות
איך להתנהג אחרי התפילה המטורפת הזאת. אז אומר, צריך אחר כך ביותר ויותר להבין הרמזים לשיעור שעבר לנו בפירוש, ורמז לנו בידיו הקדושות שאסור ליפול משום דבר וכולי. עכשיו, אחרי שאתה רצית כל כך לכוון בתפילה, וכל כך קיווית שתוכל לבטות את עצמך ואת הרצונות הקדושים שלך בתפילה, ולא זו בלבד שלא הצלחת לבטות את הרצונות שלך בתפילה, ולא זו בלבד שלא הצלח לכוון בתפילה, אלא ההפך היה נכון. בשעת התפילה כעסת כמה פעמים, כי מישהו הפריע לך בתפילה. ובשעת התפילה פתאום היצרור הציף בך את כל הזיכרונות המכוערים שלך, ואתה בעצמך שיתפת איתו פעולה קצת, ואתה מרגיש שזהו, נתנו לי בעיטה מהשמיים, בעטו בי. אני כל כך רציתי, כל כך התכוננתי, כל כך חשבתי שאני אוכל להתקרב לקדוש ברוך הוא בתפילה הזאת, ואני אוכל לספר לקדוש ברוך הוא ולהמליך את הקדוש ברוך הוא ולאהוב את הקדוש ברוך הוא. ובסוף הכל היה בדיוק הפוך, רק מידות רעות היה לי בתפילה, ורק תאוות מגונות, ממש הייתי מנפיק סרטים, מאירי הסרטים, בעטו בי מהשמיים. עכשיו יש רבינו עצות עמוקות שמחזק אותך שאסור לך ליפול משום דבר, אלא תמשיך הלאה, אל תתבלבל משום דבר שבעולם, כי אין שום ייאוש בעולם כלל. ואף על פי שאתה ככה קרה, אז רבינו בתורה ממחת עניינה מביא את המשל מהעץ שגדל בחצרות השרים, שקוראים אותו 100 שנים, שהוא גדל 100 שנים, ואז בסוף 100 שנים הוא עושה איזה קול נפץ כמו איזה תותח. אז אומר שם רבינו, ובוודאי עד שהוא מגיע ליעד שלו לסוף 100 שנים, עובר עליו מה שעובר, שהעץ לא מתבלבל. העץ הזה, אם אני אביא את העץ הזה היום, הוא עבר את מלחמת העולם הראשונה, עבר את מלחמת העולם השנייה, עבר את מלחמת השחרור, עבר מלחמת ששת הימים, עבר מלחמת כיפור, עבר לבנון הראשונה, עבר לבנון השנייה. אתה יודע כמה אנשים הוא כבר קבר העץ הזה בעולם? כמה אנשים עברו לידו? והוא ממשיך לגדול, הוא לא מתבלבל, הוא ממשיך במסלול שלו, הוא גודל. העולם יעבור, מה זה משנה לו מה עובר בעולם? הוא ממשיך בשלו, הוא עושה את שלו. אומר רבינו, גם אתה תעשה את שלך. מה שעובר עליך זה אמור לעבור, זה לא אמור לפגוע בגדילה שלך. גם הוא היה עליו שערות, רוחות שערה, והיה ברקים ורעמים, והיה שרב כבד, והיה כל מיני דברים. היה, הוא המשיך במסלול, הוא גדל. הוא עבר את כל הרוחות, את כל החורף, את כל הקיץ, עוד חורף, עוד קיץ, עוד חום, עוד קור, עוד מקפיא, עוד שלג, עוד כפור, עוד ברד. עבר. היה אנשים שעברו לידו, נתנו לו מכות. המשיך. אותו דבר האדם, אסור לו להתבלבל, כמו שרבינו אומר בתורה כופנוני, שכשהאדם מאמין, אז הוא לא מתבלבל משום דבר שעובר עליו, אלא הוא ממשיך הלאה. בסוף הוא ייתן את היריעה, הוא ינצח את היצור אוהב, הוא יקבל אור ממתת. רבינו קורא לזה אור מתיה, לא? יבוא עליו האור ממתת, אם א' בסוף זה האור שלנו, נון שער בינה הוא יקבל בסופו של דבר. כן, אז פה אומר רבינו, כי ערך, וזה בחינת ערך אפיים, אדם צריך את הכוח הזה, שזה תלוי באמונה, שם רבינו מסביר. היינו מה שאינו ירא משום דבר, ואינו משגיח על שום ביטול ובלבול בעבודתו, רק עושה את שלו. זה בחינת ערך אפיים, שאין שום דבר יכול לבלבל אותו, כי לא אכפת לי שום דבר. רק עושה את שלו בעבודתו, את השם יתברך. כי ערך אפיים הוא תלוי בבחינת אמונה. כי כל זמן שיש עבודה זרה בעולם, חרון אף בעולם. אבל ידי אמונה שהוא הפך עבודה זרה, נתבטל החרון אף. וזוכין לעריכת אפיים, שהוא הפך החרון אף. אני שזוכה על ידי אמונה,
לעריכת אפיים, שיעריך אפו על כל דבר בלבול ומניעה שעובר עליו בתפילתו ועבודתו, שיסבול הכל ולא יתעצב ולא יתעצל על ידי זה כלל, רק יעצור רוחו ולא יכפת לכלל, ויעשה את שלו בעבודתו ויעבור על הכל ולא יחוש על כל הבלבולים והמיניות כלל, שכל זה הוא בחינת ערך אפיים, שזוכין על ידי אמונה, שהוא בחינת כוח הגודל וכוח הצומח, כי על ידי זה הוא גדל וצומח ומצליח בעבודתו, כי לא יוכל לבלבלו שהוא מונע להפילו בעצבות ועצלות חס ושלום, ולמונו על ידי זה חס ושלום, רק יעשה את שלו בזריזות ושמחה, ולא יסתכל על כל הבלבולים כלל, שכל זה הוא בחינת ערך אפיים, בחינת אמונה, בחינת כוח הגודל וכוח הצומח כנזכר לאל. אז זה העצות שרבינו נותן אחרי הנפילה. וכן אומר רבי נתן, אפילו בעניין סור מרע. אמרנו שרבינו אמר, רבי נתן אמר לבן שלו, עניין סור מרע, עניין עשה טוב. אז אומר רבי נתן, מסביר, וכן אפילו בעניין סור מרע, שעל די הרמזים שיש בים החוכמה, יכולים להבין עד כמה צריכים להתחזק לבלי להתחיל לחשוב מחשבות רעות כלל, ועל יכנוס עם פיתויו בתועל וניתן. רבינו מנמד אותנו עצות איך לברוח מהמחשבות הרעות, ויברח מהמחשבות הרעות בשביל תעשה, שרבינו גילה לנו בכמה תורות שלא יכול להיות לאדם שתי מחשבות בבת אחת. אז תכף שמגיע איזה מחשבה להטריד אותך, תכף תחשוב על איזה דבר תורה קטן, איזה חידוש יפה ששמעת, איזה פסוק, כמה פסוקים תגיד, איזה פרק תהילים, איזה ניגון קדוש תנגן עצמך, תברח למקום אחר מהמחשבה, שב אל תעשה, ועל ידי זה ינצל מכל רע. ואם חז ושלום אף על פי כן יצרות תקפו רחמנא ליצלן, צריך להתחזק לבליפול יותר, כמו שצעק רבינו בתורה ינחת עניינה, שאין שום יאוש בוי לו, אפילו אם כבר תקף אותך, זה לא אומר שהמערכה נגמרה, אלא תמיד יוחז את כלי הנשק ביד, תילחם, בסופו של דבר אתה תנצח. בעיקר ההתחזקות על פי כל דרכי עצותיו, אף על פי שגילה אותם בפירוש, וצריכים להאמין בדבריו ולקיימם בפשיטות, אף על פי כן עדיין צריכים להבין מרחוק הרמזים, בפרט הרמזים מעוצם גדולתו וכוחו של הזקן לקדושה סבא דסבין, שאנו חוסים בצילו, שממנו מבינים גדולתו של יוצר בראשית ועוצם חסדיו עד אין קץ. אז רבי נתן אומר, אפילו שבאמת כל העצות כתובות, אבל עדיין צריכים לדעת שיש המון המון רמזים. ופה רבי נתן מוסיף פרט מאוד מאוד חשוב, בפרט הרמזים מעוצם גדולתו וכוחו של הזקן דקדושה סבא דסבין, שאנו חוסים בצילו, שזה עצה מאוד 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 עמוקה וחשובה, שלכן רבינו הפליג בגדולת מעלתו, שלפעמים אנשים שלא זכו לטעום את האור של רבינו, אז קשה להם כל הדיבורים שרבינו הפליג בגדולתו. למה רבינו אמר את הדברים האלו? מה זה מועיל? ואפרה לפומיו, שכל אחד כבר מתחיל לחשוב כל מיני מחשבות. אנחנו שזכינו לטעום את האור של רבינו, אז אצלנו כל הדברים זה כפשוטו ממש. זה פשוט, אבל יש סיבה, רבינו לא סתם אמר את כל הדיבורים האלו. זה לא היה, אז יש בזה הרבה הסברים, וכולם נכונים. פה רבי נתן נותן עוד עניין, כדי שנבין במי אתה חוסה, שתבין, רבינו גילה את הגדולה שלו, שנבין את הכוח שיש לצדיק, ואת הכוח של אחד שמוקושר לצדיק, ומקורב לצדיק, ומקיים את העצות של הצדיק, לאיזה מעלות אתה יכול לזכות. כי אם יבואו ויספרו לך שילוד אישה יכול לזכות לכאלו מעלות, זה ייראה לך לא נכון. אז בא רבינו ומספר לך לאיזה מעלות הוא זכה, והוא אומר לך שגם אתה, אם תלך בעצות ובדרכים האלו, גם אתה תזכה. ורבינו מוסיף לך את הדברים האלו, כמו שדיברנו מקודם,
בתורה A, שדיברנו, אז הסברנו מה זה נקרא לחסות, שחיסיון זה דבר שאפילו אתה לא יודע במה אתה בוטח בדיוק, אתה לא רואה את הביטחון לנגד עיניך, עדיין לפעמים, כמו שהפסוק אומר, טוב לחסות בהשם, מפתוח מניבים, טוב לחסות בצדיק כזה גדול, גם אם אתה לא מבין איך אתה מקבל את התועלת, מלחסות בצדיקים קטנים יותר, שברורה לך התועלת שאתה מקבל מהם. כיוון שוודאי שאת התועלת שתקבל מרבינו לא תקבל מאף צדיק אחר. לא תקבל, אין מישהו שיכול לתת לך. לכן רבינו אמר את מעלתו. שנבין מה אנחנו יכולים לקבל. כשחוסים בצל צדיק אמת, מקבלים דברים שלפעמים אתה לא, זה לא ביטחונות, כי אתה לא רואה אותם בעין. רבינו עובד עם האנשים שלו. רבינו שהוא מקבל את התיקון של הבן אדם, אז הוא מעביר אותך מסלול של תיקון בעבודת השם שאתה אמור להגיע בסופו של דבר שתבוא לעולם, כמו שרבינו אמר בחיים מוהר"ן, שהשם לא עושה לו את זה לקחת לו איש מאנשיו באמצע התיקון. זה לא, אז מילא כזה צדיק, אתה טוב לך לחסות בו, גם אם לא בריר עליך בדיוק מה המעלות שאתה הולך לקבל בשנה הקרובה או בחמש שנים קרובות או ב-20 שנה הקרובות. אתה לא יודע בדיוק איך הדברים פועלים. במקומות אחרים לפעמים הדברים הם כן ברורים, כי הדברים הם מוגדרים. עדיין טוב, ושם צריכים להבין טוב טוב את כל הרמזים שרבינו רימז. רבינו אומר, אני נער המתאר מכל הכתמים, אז אני נער המתאר מכל הכתמים. אם רבינו אמר, ניצחתי ואנצח, גמרתי ואגמור, אז הדברים הם כפשוטה ממש. הדברים הם פשוטו כמשמעו. אם רבינו אמר שהוא כולו אש, האש של יתוקד עד ביאת המשיח, אז פירושו של דבר שרבינו אומר לך, אני אעשה לך הגעלה והטבלה, אני אעשה לך. אני אש ואני מים. אני אגעיל אותך, אני יוציא ממך את כל הבליעה, טעם איסור, לא יישאר בך שום דבר. שום טעם בלוע לא יישאר בדופני הכלי שבך. אני אטביל אותך ואתאר אותך לגמרי. אני אפוך אותך להיות חדש לגמרי. רבינו נתן המון רמזים, אז הכל זה מולבש בכל מיני לשונות של גדלות שהוא דיבר על עצמו. אבל כל זה כדי שתבין טוב לחסות באור של רבינו, בהתקרבות לרבינו, גם אם לא ברור לך בדיוק מה ואיך וכמה, אבל תדע את המעלה וממילא תבין את הרמזים, תבין מה שמדברים אליך. ויש אין סוף הסברים לכל רמז ורמז כמובן. אבל כל רמז מתנוצץ מדי פעם לאדם ומורה לו מה רבינו מרמז בו. אז אף על פי כן עדיין צריכים להבין מרחוק הרמזים, בפרט הרמזים מעוצם גדולתו וכוחו של הזקן דקדושה הסבא דסבין, שאנו חוסים בצילו שממנו מבינים גדולתו של יוצר בראשית, שרבינו מגלה לנו כמה גדולים רחמי השם יתברך וכמה עוצם חסדיו עד אין קץ, כמה חסדים אינסופיים יש לקדוש ברוך הוא, שכנגד כל נפילה וירידה וכנגד כל דין וכתרוג יש לקדוש ברוך הוא חסדים להפוך כל רע לטוב. כל זה אומר רבי נתן הבן שלו, דיברנו בזה הרבה, אבל יותר מזה צריכים להשתדל להבין הרמזים שהם עד אינסוף ואין תכליס. ואתה תבין מחדש אין שום יאוש בעולם, ושגם אני ואתה וכולנו צריכים להתחזק בשמחה גדולה בלי שיעור בכל יום, ובפרט במשמחה ובפרט בפורים. אשרינו אשרינו שאנו זוכים לכתוב דברים כאלה הנובעים מהרמזים שיש בעם החוכמה, שעל די זה זוכים להארת הרצון משעת האכילה מנו שלמה זלניק. וזה אתה אצלי כל כוונת פורים, כי עיקר הכנעת המלא כימח שמו היה על ידי והיה כאשר ירים משה ידו וגבר ישראל, בזמן שישראל מסתכלים כלפי מעלה, דיינו שמשה רבינו הרים ידיו ורמז להם להסתכל כלפי מעלה, כי המלאק הוא קליפה קשה, קשה כל כך שכלול מכל הקליפות והסדרה, שכשהוא מתפשט ומתגרה בישראל אי אפשר להצדיק לדבר ולהוכיח ישראל, מרוב ההתגברות של הקליפה אין לצדיק דיבורים לדבר, כי כל דיבור שזה גדר מפיו דעת ותבונה, זה דעת ותבונה, זה כבר מגיע עם דעת, זה מגיע עם הלבשה שכלית, אז המלאק יש לו כבר שכל אחר כנגד. המלאק מביא לך שכלים אחרים כנגד, הוא מתווכח איתך. לכן לפעמים הדיבורים של הצדיק, שאם זה רק הדיבור כמו שהוא,
שזה פירושו של דבר, זה מפיו, דעת ותבונה, זה דיבור של שכל, אז המולק מתלבש חוכמה והגויים תאמין. יש חכמים באדום, אז המולק מתלבש בכוח החוכמה של אדום, ויש לו דיבורים כנגד. אז יש לו דיבורים כנגד הדיבורים של הצדיק. אז מה עושים בכזה מצב? אז העבודה של הצדיק זה לא עצם הדיבור. זה הרמת ידיים, זה הרמזים שהוא מרמז בידיים לכל אחד ואחד, עד כמה השם אוהב אותו. וזה כבר רמזים שנמצאים בין השורות, בין המילים. זה רמזים של תנועות, זה רמזים, כמו שרבי נתן לפעמים כותב, רבינו משך בקולו בגודל ועמו כמורה לדורות. יש דיבורים שרבינו אמר שצריכים לשמוע את המנגינה שרבינו אמר, ואף פעם שאנחנו לא שמענו את רבינו, אבל מתוך הכתב לפעמים אפשר לשמוע את נעימות עומק המשכת קולו של רבינו, איך הוא אמר את הדבר. וזה כל אחד כפומה דמשער בליבם, אשר בנתן מחזק את הבן שלו. תכין את הלב שלך לשמוע מהאותיות, מהדיבורים שכתובים בספרים, תבין את העומק שרבינו מרמז לך. תבין, ואם תכין את עצמך, אז רבינו יתגלה אליך. לא תראה אותו, אל תדאג. לא, אל תכינו את עצמכם כרגע לראות את רבינו. רבינו גם יתגלה לאנשים, כן. תרגיש אותו. אבל הוא מתגלה לכל אחד בתוך הלב. כפי שאדם מכין את עצמו, ככה מתגלים אליו נשמות הצדיקים. וזה לא חזיונות, אלא זה בתוך הלב, כפומה דמשער בליבי. כל אחד לפי ההכנה לקבל את הרמזים של הצדיק, אז הצדיק יורד משמיים לעזור לבן אדם, להתחזק בעבודת השם. כי מה אי אפשר להצדיק לדבר ולהוכיח את ישראל, כי מה שמרים ידיו ומרמז להם, הסתכלו כלפי מעלה, כי עדיין השם איתכם, כי מלוך לארץ כבודו. והיריעה קצרה והזמן החוץ, ואי אפשר להאריך ודי בזה כעת. גם איגרת זה הרווחת, עדי מה שאני מזרז, לשלוח מאות הרבנך ממתולצ'ין. כי בלא זה לא עלה לדעתי לכתוב לך איגרת היום. על כן, אל ימנעך שמחת פורים מלקיים מצוות שליחת המעות והמכתב הנזכר לאל. עד הרבה! בזה תשמח ותגיד עם הניגון של רבי נחמן שיהיה מנגן שם, שושנת יעקב צהלה ושמחה, שאתה זוכה בפורים למצווה זו, דברי אביך, נתן מברסלב. ומתקף אורת האוף, ובאמת בכל זאת, רק שמחה. רבי חנניה בן הקשיא אומר,